צריכים לרוץ מהר תקשיבו, מי שמהיר, עדי ינסה להיות פסיכופת ולא רוצה לקחת את הזה. מי שבן איפה אדם הדגל מהיר, שלנו? על המסגד. על המסגד? בסדר, אני וסגי הולכים למסגד. שנייה, חבר'ה, עכשיו כן צריך טקטיקה. איפה זה שלהם אבל לדגל? רגע חבר'ה, מי הפושט לדגל ומי המגן דגל? אני הולך לפתור. אני וסגי מגן, לא, סגי יתקוף, אני מגן, גיא מגן. אני עולה על המסגד ומחרר להם את האמא. אנחנו המסגד. קוסומו, אני עולה לפרגולה ומתאין להם את האמא. לא צריך הרבה כוח מגן, כן? אתם כוח מוגנים. טעון? כן. תתפסו עמדות קודם כל, נפורר אותם שימותו ואז ניקח את הדגל. אל תשחקו מהר, הם מחכים שהריסטון הם... תחזיר. סגי? שנייה רגע. סגי תיזהר. מי? אנחנו הולכים לפשוט, חבר'ה. אני, סגי, סגי, לא, אני ושפירא שפירא. הולכים לפשוט. מי מצטרף אלינו? מי הכלילים? מי הכלילים פה? גיא, אתה פושט איתנו. מגניב. לא, אני מתקדם למעלה. תחזיר למקום. אני ורז מגנים. רז וגיא וסגי מגנים. אני יכול את זה בחזרה למקום? כוח מגן גדול. תגיד לי, מקליט? זה שנייה ידלק. דמיטרי בוא כן. תירב, הוא יברך אותנו. קלטת? תחזיר לי למקום. רגע, שאלה, אתה רוצה שאני ארוץ מהר? אני יכול לרוץ מהר ולא לשבור את היד, אבל... וואי, הכבד שלך לא מגיע לי עכשיו. הרבה כדורים סגי. הלו ווקבר. טוב. מי אמר מגן? סגי מגן? ג'אגרנאוט 1, ג'אגרנאוט 2. אני מתחיל לתקל עם שם מחסנית של 140 ועד עבור ל-600. איפה התוף? איפה התוף? מה נשרף? עוד פעם שרפת אותו? לא, עוד לאסוף כתוב, עוד לאסוף כתוב, יש לי אוטו, הוא אמר לאסוף לי אותו, אבל לא יודע. תקנה ממנו עכשיו, לא? לא יודע, יוצא לי כבר 750 שקל על אוטו, טוב מטורף. תשמע, יש שם את המקלע שלו, יש שתי מקלעים. לא, יש לו את המקלע, הפארטרופר, תקשיב, השיטה שלך היא כזאת. ב-4.5. אתה בא, טק טק. אני חושב שכאילו... מה, אין לי בעיה, אני עושה את זה בעד אחת, כאילו ככה? תרים את זה רגע. אמריקאי. מה? לא, זה פה, זה מאחורה. מחזק לך את זה אחרי זה, יש לי... לא, זה בסדר. קיצור, אז אני חושב למכור את זה, אני יכול למכור את זה כאילו בלי התוספים, עם הטופ, מחסניות וזה. כמה אתה מסרטים? נראה לי ב-6.5 אני הולך למכור אותו. בן זונה. כמעט כפול במה שהבאתי ל... הכל מהכל. למה כפול? אני מוכר לך ב-3.8. לא, ב-4.8. אני ב-4.8? כן. נכון. תחשוב, אם אני אני קונה גם... אותו ממך חזרה, באותו מחיר? יאללה. אני אחשוב על זה. לא, אתה רוצה, אבל זה בא... פשיטה, אתה זה בפשיטה. עם מה שהבאת לי. בלי הטוף, הוא כולל הטוף. זה טוב תשאיר, אתה צריך אותו לכלי החדש שלנו. רגע, אתה יכול לעשות לו מיסר? איך אתה בעצם אנחנו טוען אותו מגנים פה? בכל דבר. כן. שלושתנו מגנים. שלושה אוטיסטים. תגידו, כחולים, אתם מוכנים? אנחנו גם! יאללה! רגע, שקט. שקט. 3! רז וגיא. גיא, על איזה טלפון? אני בלי קשר. חבר'ה, שקט. מוכנים? 3! 2! 1, צור! אללהו אכבר! שמעת? כן, כן, כן. רגע. מה קרה? טוב שדפוק.
רז. איפה הדגל? איפה הדגל? אין לי מושג. בתוך השביע, הוא מטפס. זיהית? לא, אני רואה העתק. נראה לי פגענו בו. אתה תופס את הפינתי שם. יש לך עין על הכניסה? על הכניסה הראשית לשביע יש לך עין? לא, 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 לא. אני תופס על הפינתי מאחורי המאזדה. אני לא יודע איך אני רוצה לדלג. הם באים ואני לא רוצה לדחוף שם. אתה חי? אתה יכול לרתק רגע, אני אבוא אליך? מה, צריך לתת להם לדחוף? להפקיר את ניסים עוד מקדימה? לא. צריך להפקיר את ניסים מקדימה ולתת להם לדחוף? ואז נוריד אותם. איפה הדגל? הדגל כאילו מתחתנו? גיא. מימין. זיהיתי. תסתכל שם מאחורי העץ זית, בשער. אני לא רואה מאחורי הזית, אני רואה שם. אתה תתפוס את החלק השני. בא לראות ניסים בתחת איזה 100. תסתכל. לא, נשמע כאילו הסוללה שלך הולכת. נראה כאילו, נשמע שהסוללה שלך ריקה. לא. יש לי פה עוד סוללה עליי. סבבה. אני צריך לחפות עליי. גיא, אתה מחפה לנו לשם? אני משתדל. הם מעקפים מהרחוק. גיא, הם מעקפים מהרחוק. לא יודע איך הם לא רואים אותנו פה ויורים עלינו. מעקפים משמאל. משמאל, בסדר, אנחנו על זה. אוי, אין לי וואי, גם ויז'ואל. שלי ריק. מה, הסוללה? כן, היא בוא תסביר ביבי. סוללה. בסדר, הכל טוב. למה אין לי תבור פה עכשיו, אחי, כזה? חכה רגע. באמת עזה. מה זה גופו אתה שלך? מחליף? כן, אני מקליט. כן, אני מקליט. זה כאילו נשמע איפה שניסים הלחימה קורית. ניסים! דווח! פיפ פיפ. אני לא רואה לשם! בטח עדי כוס. איפה? גבל! איפה? אם הם בתוך השביע אין לי מה. הם עושים לו שב עם עצמם בלשבייה והם תכף יעשו נראה לי. מייזל בלשביע זה! הם בלשביע מי זה? בעיקר. מייזל. זה מייזל? כן. שניקח אותו אלכס לוחם ביחידה מזל, זה היה בהם טקטי. לא, אבל הוא דווקא חמוד. יש ריספאונים? כן, כמה? 2. זאת אומרת שפגעו בי, אני חוזר, ואז פגעו בי עוד פעם, ואז אני חוזר, ואז אני לא, בחוץ? אתה חי מת, כאילו. אז אחד. כן. אני הולך לעשות ראונד פה, שומעים? מה? אפשר למישהו אקדח? אני צריך אותו, כן, אני צריך לעשות משהו? אני גם רוצה לרוץ קדימה. לא, לא רוצה, רוצה. אני רוצה לרוץ, ואין לי סוללה. יש לך מחסנית או ש... איפה אתה רוצה להיכנס לשביעה? תגידי. אני אצטרך... תודה רז. לך סליחה. רז החייל על השבייה. אני משאיר לכם פה את הנשק שלי. יש לזה... שמע, אם הייתי צלף הייתי יושב שם ופשוט מזיין אותנו פה. לא, מפה. תקשיב. רז, תסתכל רגע, זה מקליט? שומעים? אני צריך חיפוי שלכם. כבוי. עכשיו, לא, עדיין כבוי. חברותי? נדלק? עכשיו זה מה מקליט. אתם אומרים? יש עיניים? למה הוא מקליט לי רק רבע אני שעה? מעדיף לרדת מפה, יש לי כמו... סמת. ניסים! תן להם, בלשבייה! בלשבייה, ניסים, בלשבייה! תן להם לדחוף, נוריד אותם! בלשבייה באמצע, תן לי. נמצאית. ממש בחלון, בחלון, בחלון! סורק, סורק, סורק. אתה מת, גיא? מאיפה?
מאחורינו, רז. מה אתה צריך לעשות מאחורינו? אני לא יכול. אבל אני גם לא יכול, אני... הנה. שיט. רז, אתה אחרי על השטח. מה? יש לך אחד בלשבייה, אני לא מצליח לתפוס אותו. 2 בלשבייה. מה? מה קרה? רז, הם בחלון. כן, אני לא מצליח, אבל יש פה את העץ שדופק אותנו. אין לי איך כל כך, הם... אין, יש לי את העץ שתוקע אותי. טוב, הנה מאוד מאחורינו. יש לך אחד שם. בוא תתחלף איתי. שם אחד בפינה, אני הולך לנסות לתפוס אותם בלשבייה. הכי שמאל. יורים עלינו מרחוק. כניסה ראשית ללשבייה, סגי. אני רואה. חדר שמאל. אחי, פגעתי בעדי. מהעומק. כן. אני מזהה. אחי, אני פוגע באנשים, אבל הם לא יוצאים. מה קורה? אדום. בסדר. גמר! סגי, תביא לי את התוף! קח. עדי לא יוצא. שפירה! פגעת. פגעתי, אבל לא יוצא. יש לי תקלה עם התוף, קוסמק. מרמים, אני פוגע בהם על 100. מה קרה לתוף? מה קרה לתוף? לא יודע, הוא לא מוציא כדורים. תנסה להוציא לו כמה כדורים ראשונים, זה מה שתיקן אותו פעם קודמת. הנה. זהו? בא אליי. חפה? רגע, שנייה. לא, אין, הוא עדיין לא יורה, סגי. עדיין לא יורה. רגע, אני בתקלה? מה אתה בדלת?
עבר כן. לדלת. ימין. כן, אני רוצה לדלג לשם. ימין, שמאל אני לא מזהה. לא לשולחן. שמאל, ספיר, שמאל! אתה יודע מה? כן. ספיר, שמאל 2! שמאל מיוערת! סגי, חפה לי, אני רץ לשולחן! גיא, חיפויים, אני הולך לשולחן. צד ימין! מימין! סגי, תקין? לא, שם למעלה. זהו, שמעתי שהם דוגלים לנו על הספאון. אחי, אף אחד לא יודע מה הספאון הראשון. אחי, ליטרלי היה ככה, בספאון שלהם ככה, אחי. בוא נעשה פה מספר. יאללה, רז. יאללה! גיא, מי זה השתיים למעלה שם? לא! הוא שם למעלה נגדנו? כן! לא פגעת בי! זה נפש קודם, הוא כחול! מת! לא פגעת בי!